פס והוא יעצור ואז הוא יבעט. אז מה זה? תגיד לי מה זה השטור? איך הוא יבעט? בועט טוב! הכדור הזה במשקוף! לא סתם בועט! איזו ביתה! איזו ביתה! בנאדו בשביל לימוד את זה, רפאלוב מהאוויר! ועמוס עודף! תשמע רפאלוב הזה הכדור עד בוקולי, עוצר, לא יכול לבעוט מכאן, קצת סגור בוקולי, לוקח עכשיו את רוטשט, מסובב את זה, חמד שם! לפאי פעם אחת ויש! פנדל! בואו נראה בוקולי, שימו לב שם לגבי, עם חמד. מה אתה אומר, נוימן? ליאני סימן לתפיסה של חמד. אני לא ראיתי תפיסה. לא, אני לא ראיתי שום תפיסה. רפאלוב, כובש! ו1-0 מכבי חיפה! דני עמוס נוגע בכדור, אבל זה לא מספיק. הירוקים עולים ל-1-0. האם זהו שער האליפות, רפאלוב? איזה מבצע, הנה רפאלוב חותך לצה, רפאלוב! איזה גול, איזה מהלך גדול!